מה זה סלב, אף פעם לא מגיעים בזמן. עכשיו תשאי, בחיים לא תשחרר אותי. אתם לא עוזבים אותי יותר עד להופעה, ברור? בטח. אחי די, מעכשיו הכל ירוץ חלק. כן. תהיה לי נוח, אחינו. מה? הנקודה. Mr. De Silva, we are so honored, and we are the... Delighted. Yes, delighted. איך מכל העולם, ההורס הזה, נדבק דווקא לשכונקית הזאת. So much for coming here today. Thank you, congrats, my baby.